חוצפה מצידי לבוא ולהרצות לפני תלמידי מוזיקולוגיה על דבר שקשור בתולדות המוזיקה. את האמת היא שאני הגעתי אל הנושא, ופשוט פרופסור הרן החליט שזה יהיה אולי משעשע ומאלף בשבילכם, באמת בעקיפין, דרך חיפוש של משהו אחר ומתוך שלא לשמה שם, הגעתי לדבר הזה, ואני חושב שיש פה מין ההרפתקה ומין המתח בסיפור הזה, ואנחנו נשתדל ככה טיפה להשתעשע כאן יחד לברות. דבר אחד, כיוון שיש פה איזשהו סיפור מתח, אז כמו בכל סרט בלשי, או מחזה בלשי, מי שמנחש מי הרוצח, כבר בהתחלה או באמצע, מתבקש לשמור את האינפורמציה הזאת לעצמו. זאת אומרת, אני רוצה עוד מילה אחת, באמת להסביר על מדוע בכל זאת העזתי לבוא לפניכם ולדבר כאן. אני לפני שנים, אני למדתי באוניברסיטה כאן, גמרתי את האוניברסיטה בתחום של ספרות עברית, וההתמחות הייתה שירת ימי הביניים, יחד עם חבר מאוד טוב שכבר לצערי איננו איתנו, דן פגיס, שכמובן היה אחר כך מגדולי החוקרים בתחום הזה. ולימים דן פגיס קיבל איזה פרס ספרותי ברמת גן, בתחום של שירת ימי הביניים, והזמין אותי לבוא ככה כחבר להיות איתו אורח בטקס הזה. ואני באתי לשם, ובתם שאני נכנס לאולם עיריית רמת גן, מתנפל עליי אדם שלא ראיתי אותו כמה שנים טובות, המורה שלי לספרות ימי הביניים וספרות בכלל מהגימנסיה ברחובות. איש מאוד נחמד, משעמם היה כמוות, והוא מתנפל עליי ואומר, אוי, זה כמה נחמד, איזה כבוד גדול שבאת לכבודי. אז היה לי קצת הפתעה, כי אני לא באתי לכבודו, אמרתי מה קרה, הוא אומר, גם אני היום מקבל כאן פרס, מסתבר שהפרס חולק בין שניהם, אחד שירה עברית ואחד חקר השירה. אמרתי, יופי, אז כבר עשיתי את עצמי מצווה, אז אמרתי, ודאי, בטח, קראתי וכדומה. ואז הוא אומר, תגיד לי דבר אחד, אני רואה שאתה גם באת בשביל דן, הוא אומר, ושירת ימי הביניים. תסביר, ואני יודע שגם אתה עסקת ולמדת שירת ימי הביניים. תגיד לי דבר אחד, איך אתה מתעסקת עם הדבר הזה? הלו, זה נורא משעמם, השירה הזאת. ואז לא יכולתי להתאפק, ועברתי לו בכל החן שיכולתי. כשאתה לימדת את זה, זה היה משם. אבל יש בזה גם, וחלילה, אני לא רוצה לפגוע בו אישית, אבל אני אומר, אנחנו בדורנו, כשלמדנו באמת את שירת ימי הביניים, ואולי גם עד היום חלק מהמורים, באמת למדנו את הצד שבהחלט לא יצר תיאבון ללמוד. וגם כשאני באתי ללמוד באוניברסיטה בירושלים, אז בסוף שנות ה-50, ללמוד כאן ל-BA ול-MA, והיה לנו, אז היה בחירה בין ארבעה מדורים, היה צריך לבחור ספרות חדשה, ספרות ימי הביניים, ספרות המחשבה ופולקלור, ספרות האגדה. אז אני בלית ברירה נכנסתי גם לספרות ימי הביניים, כי בסך הכל מבחינת השעות רציתי לקחת משהו אחר, מבחינת השעות זה הסתדר יותר טוב בשנה א', בטח דילמה שכולכם עברתם. ופתאום, באמת בהתחלה אפילו קצת הייתי מאוכזב מהחומר, ואז קרו כמה מקרים שאני רק הסיפור שלנו היום הוא שייך אליהם, שפתאום אמרו לי, רגע, זה בכל זאת יכול להיות גם מעניין ומשעשע. והסיפור הזה הוא כשאנחנו למדנו פרופסור שירמן, המנוח היה המורה שלנו, של דן, שלי ואחרים, והוא לימד בין השאר גם קורס על השירה העברית באיטליה. בין השירים ובין הסיפורים והשירים שמאוד אהבתי פתאום, כמו באמת עמנואל הרומי או יוסף צרפתי, שנחזור אליו יותר מוכר, היה גם שיר אחד של משורר שמעולם לא שמעתי אותו, ובטח גם רובכם, רפאל בן יצחק מפאנצה, משורר איטלקי שלא מופיע אפילו במפתחות ובאנציקלופדיות ובאוצר השירה העברית של דוידזון, אבל השיר הזה באיזשהו מקום קסם לי. ועכשיו מה שנעשה? השיר הראשון הזה סתם קסם לי. בואו, השיר הראשון קסם לי, אתם קצת יהיה לכם קשה לקרוא, אבל אני אקרא. דרך אגב, הוא מופיע, השיר הזה מופיע באנתולוגיה שחיים שירמן בצעירותו הוציא, והיא נקראת מבחר השירה העברית באיטליה. יצא שנת 1935, שנה שיש לי יחס מיוחד אליה, כי זה השנה שגם אני יצאתי, ושם יש אנתולוגיה מנוקדת נחמדה של שירמן, שהוא בחר מתוך 1,000 משוררים שונים, רובם הגדול משוררים קטנים מאוד, שהיו באיטליה בתקופה של יותר מ-1,000 שנים, הוא בחר. אז בספר של שירמן, מבחר השירה העברית, תוכלו למצוא עותק יותר טוב, ומי שגם מחפש, כשבשעתו המשורר טט קרמי הוציא אנתולוגיה דו-לשונית, עברית-אנגלית של פנגווין, שם גם כן מופיע השיר הזה, אפילו עם תרגום מילולי לאנגלית. אז ככה שאתם יכולים לקרוא אותו קצת יותר טוב. בואו רגע נקרא, בסך הכל, מה מצא חן בעיניי בשיר הזה, שפתאום שיר אהבה, לא בטוח אם זה אלגוריה או לא אלגוריה, אבל שיר אהבה מוזיקלי מאוד, בשבילכם. רעייתי, זאת אומרת, זה בעצם דיאלוג בין, כמו שיר השירים קצת, דיאלוג בינו לבינה, הבית הראשון, כמובן בהתחלה, אומר, מדבר הגבר אל האישה. רעייתי לי אוזנך התינה, כמה מנופת, התי את אוזנך, כן? כמה מנופת נעמת,
ממתק חשקי טעמת, אמרי וקולי תשמעינה, אי גלנטינה. פילולי אהבה תקבלי, כוכב צח ממני דרושה, שפתותייך מצוף מתקו לי, בהם תשקי פי והגישה לשונך אל חיקי, ותחלקלי יונתי לדודך בלי בושה, ונשירה בשירה חדשה, ונגילה במקהלות, איומה כנתגלות, זמירות אהבים, רונינה או רנינה, אי גלנטינה. עד שאהב בית נוסף, אתם רואים איזה סטרופי, איזה פזמון ממש מזדמר, עד שאהבת נפשי, שאהבה נפשי יעלה ברה ומתוארת, נועם חשקך אששי ענק, צברוני לתפארת, ולעולם תהי לי גברת ואשים עלייך כפי, תהי עם פי, כלומר נתנשק ותתי הפי, חוד פנייך מהירים לי תראינה, אי גלנטינה. ובית אחרון שלו, זכרתיך בלילה על משכבי, תמתי ויפי מחלולייך, יומם וליל עיני וליבי לספר ברון מהללייך, ולהניח ראשי בין שדייך, שם בחדרי מסקיות, ממגדל בנוי לתלפיות, אתם רואים אסוציאציות לשיר השירים כמובן בעיקר, צביעה לדודך תקראינה, אי גלנטינה. ואז, מה שנורא נחמד, וזה די נדיר בשירה העברית, אם כי כמובן בשיר השירים זה כבר מופיע, פמיניסטי תשובתה של הנערה, ואתה שמע תשובת החשוקה האהובה לדודה. גם אני למאוד אביתיך, דוד אוהב, נאה ונעים, ומאז מקדם ראיתיך, כל קרביי לך היו נשמעים, אתם זוכרים, מאי המולח וכדומה, נשתענה בשעשועים, בארסנו רעננה, בא לסמוח ברננה, אימך צבי חן וללינה, ללין, לישון, כן, לשכב, אי גלנטינה. יפיפית מכל דודים, הוצק חן בשפתותיך, נכבדת על כל דודים, על עמות ביקרותיך, כמובן פעם דודים, במובן של דודי אהבה, ופעם דודים חשוקים, על עמות ביקרותיך, כי תשמור מדברותיך ופרוס כנפך עליי, כי תמשש כל כלי, ותבוא אליי, האמינה, אי גלנטינה. חזקון החושקים, זה מוסר השכל, אל החושקים כולם, חזקון החושקים ואימצו, ותעוררו הבנות, חושו רעים והאיצו כי כולן מזומנות, תראו כמה פמיניסטי, כמה של היום, כן, מתירני וכל כך מודרני, למלות חפצכן כל הבנות היום מוכנות, להיות לבשר אחד, ואתה הדוד ברון יחד, שמר רעייתך ולך לינה, אי גלנטינה. כן, השיר הזה כמובן מאוד מצא חן בעיניי, גם מבחינת המוזיקליות שלו והנחמדות, אבל פתאום מאיפה באה הגלנטינה הזאת, והחרוזים הנחמדים, איינה, לינה, הטינה, כן, וכדומה רונינה, וכדומה גלנטינה, וגם בגלל העובדה שיש לפנינו כאן דואט נחמד בין בחור לבחורה, שווי ערך, שווי כוחות, ובהחלט מאוד ברוח של ימינו שלנו. וכשאני בשנת 1972 איבדתי, כתבתי מחזה, קומדיה שגם הוצגה בארץ וגם בטלוויזיה בשם מחברות החשק, שהייתה מבוססת בעצם על סיפורו של עמנואל הרומי, המשורר. עמנואל הרומי לקחתי ממנו, אבל לקחתי עוד מ-80 מחברים אחרים, מאיטליה וספרד ופרובנס ותימן וטורקיה וכדומה. אבל יש שם בהתחלה, עשיתי כאילו דרכו של האומן כבחור ישיבת צעיר, ואיך בעצם השטן או היצר הרע מפתה אותו להיות חושק, כי זה בעצם מה שקורה בהמון ספרים כאלה. ובאמת בהתחלה, בהצגה שלי, שגם לחלוטין לא הייתה מדעית, עמנואל הצעיר, שהוא תלמיד טוב, ילד טוב, לומד תורה עם חבריו, יוצא ופוגש פתאום את השטן המחופש, שאותו גנבתי ממקמות אחרות, מספר שעשועים בעיקר, והוא מנסה לפתות אותו, ואומר לו, יש שירי חשק, למה אתה שירי חשק? למה? קצת, והוא אומר, מה זה שירי חשק? ואז אצלי בהצגה, השטן שר לו את השיר גלנטינה, שני בתים, ובעצם מלמד, מדיח אותו מדרך הישר, הוציא אותו לתרבות רעה בזכות השיר הזה. וזה גם נשמע לי נורא נחמד, וכמו שתראו אחר כך גם מבחינת המוזיקה זה יצא מאוד נחמד. טוב, עכשיו השיר הזה, מניין השיר הזה נולד ומאיפה הוא בא? והנה התחלתי לחפש כמובן, שירמן בהערות, מביא מראה מקום, שהוא מופיע באיזשהו פיוט, ומסתבר, ופה פתאום... בספר שיצא, כמו, סיפור של שירמן, האנתולוגיה יצא ב-1935, 17 שנים קודם, ב-1918-19, יצא באיטלקית, אבל מאוחר יותר בשנות ה-60 תורגם לעברית, הספר של פרופסור קסוטו, המפורסם, הידוע, כמובן גם כחוקר המקרא, פרשן המקרא, שהיה פה באוניברסיטה במחלקה למקרא, וגם כמובן ביותו איטלקי, פירנצה, רב וכדומה, כתב הרבה על יהודי פירנצה, עיר מולדתו, ושם כתב ספר גדול שכאמור גם יצא בתרגום עברי של פרופסור הרטום המנוח, והוא נקרא תולדות היהודים בפירנצה. והנה בספר הזה, שכאמור יצא 1918, מספר קסוטו, שהיה ידען ענק, מספר על שני שירים עבריים מאמצע המאה ה-15, המופיעים בכתב יד באחד מן הקבצים השייכים לאוסף דירוסי,
בספרייה של פרמה, לא דירוסי שאתם שומעים עליו הרבה ודאי מדון הרן, אבל כמובן דירוסי אספן הספרים. בדברו על ספרייתו של הבנקאי המשכיל עמנואל מקמרינו, שבמרכאות אני מצטט כרגע מקסוטו, שהשתעשע גם בחיבור חרוזים בעברית, כל אחד עלו, כל בנקאי, כל משכיל, היה כותב אגרות, חרוזים, שירים לעת מצו בעברית, טובים או רעים, זה היה חלק גם מההשכלה ורוח הרנסנס. קסוטו מזכיר גם ספר שעמנואל קנה בפירנצה, מאחד בשם רפאל בן יצחק מפאנצה, שהיה, אני שוב מצטט, שהיה אף הוא מלומד ומחבר שירים, ורבים משיריו על נושא חילוני ועל נושא דתי הגיעו לידינו, אבל עד עתה, כותב קסוטו ב-1918, ולצערי זה גם נכון כמעט עד היום, כולם בכתב יד, עדיין לא התפרסם. למסגרת השירה החילונית, אומר קסוטו, שייכים גם החרוזים שכתב, הוא כתוב כאן עמנואל, אבל זה טעות, כלומר רפאל שלנו מפאנצה, לשבח אישה, גלנטינה מורוסינה או מורוזינה בסמך, הוא כותב, הנשמרים באוסף דירוסי, ובו נשמר לנו גם פיוט, חיבור פיוטי של אליעזר מוולטרה. ובכן, הלכתי לחפש את הכתב יד הזה, יש לנו כמובן בירושלים, מגבעת רם, הטצקי, מכון לתצלום כתבי יד מכל העולם, זה ראשי תיבות, כן, תצלום כתבי יד, שבו בעצם היום חוקרים ישראלים מאושרים יכולים למצוא צילום, מיקרופילם או אחר של כל כתב יד שקשור לעברית, וגם עכשיו בקרוב הגניזה כולה, מרוסיה ועוד כתב יד עברי. והנה אני מוצא שם, באמת, בקרטסת, שיש ספר, כתב יד, שהוא 420 באוסף דירוסי, לא חשוב, משנת 1883, והכרטסת הוא מופיע ככה, סידור תפילה לכל השנה, מנהג איטליה, 385 עמודים, 115 איטליה, מכיל גם דינים, תרגום יונתן להפטרות פסח ושבועות, פירוש הרמב״ם למסכת אבות, וכן פיוטים בלתי נתפסים, ביניהם אלפה ב', ואני פתחתי את ה... התחלתי לדפדף, כמובן לא ראיתי את המקור, אם כי אחר כך מאוחר יותר גם ראיתי את המקור, פתחתי את ה... התחלתי לדפדף מהר על המיקרופילם, לגלגל, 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 ואני מגיע בסוף, הספר נגמר כתבי היד, ואני פתאום לא מוצא את הגלנטינה שלנו. ואז אחרי כמה עמודים ריקים, ריקים לחלוטין, פתאום אני מוצא שני עמודים זה מול זה, שבעצם היו דבוקים כמעט לכריכה האחורית, הפנימית, ועליהם אני מוצא את שני השירים הללו, שהם מופיעים גם כן אצלכם, זה מול זה, אלה הם שני השירים הללו, שממש מצולמים לכם מתוך כתב היד, ואתם רואים שהם גם כתובים באותו כתב יד, והשיר האחד כתוב עליו למעלה, פיוט נאה. פיוט נאה, זהו השיר שלנו לגלנטינה, והשיר השני הוא שיר שאתם מיד מדבר עליו. ובכן, אלה הם שני השירים, זהו כתב היד, הצילום של כתב היד, שבו מופיע השיר שלנו, כאמור ספר, כתב יד, לא ספר, כתב יד מהמאה ה-15, עברי יפה מאוד, מהודר מאוד, שבו יש המון שירים וגם דינים, וגם הרבה מאוד שירים סטרופים, ובסופו של דבר, פתאום אחרי המון עמודים, כאילו כדי שלא להשאיר את הנייר חלק, מופיעים שני השירים הללו, זה מול זה, באותו כתב יד, באותו עריכה גרפית, עיצוב גרפי, כמו שאנחנו יכולים לראות אותו. אז בואו באמת נראה מה כמה. מצד ימין דווקא מופיע השיר שלנו. מצד ימין, וכתוב ככה, פיוט נאה לנועם גלנטינה הנז, כלומר הנזכרת או הנזכר, חיברו רבי רפאל מפאנצה. אתם רואים שגם אז, כדי להראות שזה שם, ולא מילה, אלא שם לועזי או שם עברי, היו למעלה מסמנים עם גרשיים כאלה, שנדע שזה או אקרוסטיכון או ראשי תיבות. ובכן, פיוט נאה, זוהי הכותרת. ומעל זה אתם רואים, רעייתי, לא כמו שמודפס אצלנו, אלא כמו שכתבו בכתב היד, לרוחב. רעייתי, לי אוזניך תינה, כמה מנופת נעם, לי ממתק חשקי טעם, וכולו, אתם רואים בדיוק איך אותו השיר שלנו מודפס כאן. אבל מה שמאוד מעניין, שממול, וכאמור זהו ספר שבעיקרו ספר קודש, יש שם הרבה מאוד דברים, רמב״ם, תפילות, פירושים ופיוטים, פיוטי קודש, וממול לספר הזה מופיע הדף הזה. ובדף הזה למעלה, כן, אנחנו רואים רשות לנשמת, אשר יסד רבי אליעזר בר מנחם מוולטרה לטעם, לנועם גלנטינה מורוסינה, ורשום בה שמו ושם אביו וארץ מולדתו בולטרה או וולטרה בבית, כן, בבית. וכאן מתחיל בעצם שיר קודש, תפילה, רשות לנשמת, כלומר, אתם יודעים, סוג של שירי קודש, לפני רשות להתפלל לתפילת נשמת כל חי, שבעצם אלה הן תפילות שקשורות בנשמה, ביחס שלה אל הגוף, ביחס שלה אל האל וכדומה. והנה השיר הזה, כתב אותו, אותו אליעזר בן רבי מנחם מוולטרה, וכך שכתוב למעלה, וכתב פה את שם אביו, ואת שם ארצו, ואת שם מולדתו. איך הוא כתב את זה? אנחנו הלא יודעים. היום, אתם רואים, בצד יש נקודות, והנקודות האלה, כאלה מין נקודות קטנות, והן מסמנות לנו שבעצם מדובר כאן באקרוסטיכון.
ושהוא חתם, אז היו ככה חותמים בשביל קופירייט גם, לא רק לשם שעשוע, אלא כדי להבטיח שלא יגנבו להם את השיר, וגם להבטיח, לוודא שנדע מי כתב את השיר הזה. עכשיו, אתם יכולים להציץ בזה, אבל בעצם נתתי לכם כבר את שני השירים גם יחד, מודפסים כאן, בשני העמודים הללו, זה מול זה. ממש במקביל, אתם גם יכולים לראות שהם ממש באותו מבנה סטרופי, אותו מספר שורות, אותם פזמונים, אם כי כמובן פה יש יותר בתים, אבל אתם רואים את השיר, והנה אנחנו, אני מציע שנקרא, אחרי שהצצתם קצת בקור, נקרא את המחשב, בכל זאת יותר קל לקרוא אותו, וזהו הפיוט, אתם מצד ימין, פיוט נאי לנועם גלנטינה הנזכר, או הנזכרת חיברו רבי רפאל פאנצה, שזה קראנו כבר, והשני רשות לנשמת, אשר עשד רבי אליעזר. ובכן, איפה הוא חתם את ראשי התיבות? כנוהג התקופה, בראשי הבתים, בראשי הסטרופות. אני עשיתי כזה סימן הם. בצד, אם אתם תראו כתוב, א', למד, אליעזר, עין, זין, ריש, אליעזר, חזק. בבית הבא שכתוב חזקי ליבך, היו בדרך כלל חותמים, אחרי השם הפרטי, היו הרבה פעמים חותמים את המילה חזק, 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 ובסוף, בסטרופה האחרונה, כל מילה, לא רק המילה בראש הבית, אלא כל מילה, ברכי, זה בן מנחם, מרומים, חם, מרומים, מבול תאירה, עם ה' ועם א' בסוף, כן? ובכן, מנחם, מבולטרה. בעמוד, בסוף השיר, בסטרופה האחרונה של השיר שהוא מצד שמאל, כן? ובכן, אוקיי, אז אנחנו יודעים שזה, את זה כתב אלעזר בן מנחם מבולטרה, וחתם יפה כמו שהוא הבטיח על השירים האלה. עכשיו, מי היה קודם כל אלעזר בן מנחם מבולטרה? ובכן, מבולטרה זה שוב שם, שמות של מקומות, באיטליה בכלל, כן, אתם יודעים שבדרך כלל, יהודי איטליה שנקראים על שם העיר שממנה באו, או מבין הבאו אבותיהם, וזה גם אחד הסימני הכר לפעמים, שאדם הוא יהודי עם שם משפחתו, הוא קשור לאותה עיר. והנה אותו מנחם. עכשיו, אותו מנחם מסתבר, למרות שכאמור, גם הוא וגם רפאל לא מופיעים באנציקלופדיות ובספרים כמשוררים עבריים. אנחנו, הם עדיין בשוליים עד שיתגלו כל שיריהם או יוצאו לאור. אותו מנחם היה בנקאי, בן למשפחה מאוד מוכרת של בנקאים, משפחת וולטרה, שהיו ארבעה אחים, אבל אחד מהם, שדווקא לא היה בנקאי, מאוד התפרסם, כי זה היה משולם מוולטרה, שהיה נוסע והגיע לארץ ישראל, וכתב אפילו, פעמיים היה, ביקר בארץ, וכתב ספר שיצא בעברית, אברהם יערי נדמה לי, העדיר אותו, מסעות רבים משולם מוולטרה. ובכן, זה אחד האחים שהסתובב כאן בארץ, והשירים הללו, ואחיו הזה, הבנקאי, כתב את השיר. עכשיו, השיר הזה הוא שיר קודש, כאמור, שיר רשות לנשמת, והוא שיר כמובן שמדבר על הנשמה, על האל, על היחס של הנשמה אל הגוף ואל האל. אנחנו אולי נקרא אותו במהירות כרגע, העברית שלו טיפה יותר קשה מהשיר הקודם, אבל אפשר לראות. כן, הווה יהיה והיה לכל הווי ראשון, שומרני כבת אישון, כלומר כבבת עין, כבבת אישון, ולשמך אזמר יה, הללויה. האמירך, אדוני האמירך מלשון אמיר, כן, אני אשים אותך בצמרת, אני אשבח אותך לאמיר העץ, אלוה לכל נוצר, סעיפיי ורעיוניי, מחשבותיי, אליך קוראים בצר לי, כן, כשצר לי, נפשי בל תעצר ולהללך תועל בלי להיעצר, תועל להלל אותך, כי אין כמוך אל, ממציא מאין הוויה, בורא יש מאין, הללויה. לדר בשמי מעונה, זה שוב כמובן האל, שדר בשמי מעונה, נפשי השתוכחי, אל זה שגר בשמי מעון בשמיים, למוכתר חוכמה ובינה בידו תפקיד ירוחי, ולנוכח יסד שכינתו, לכן היכונני לביאתו. היום אנחנו רואים את השלטים, היכונו לביאת המשיח, כן? לכן היכונני לביאתו, ויש פה גם כמובן בין השאר משחק של, אם אתם רואים כאן, חוכמה ובינה ויסוד וכדומה, שאלה הם שוב שמות של שמות הספרות, כתר, חוכמה, ועוד שהוא שילב אותם כאן בלוח הדברים האלה, כן? ובכן, יוצרך ביני נפשי, הביני את יוצרך נפשי, כי אל חי עולם, ולא תצאי חופשי, כי ממנו אין נעלם, אין דבר נעלם מאלוהים, ובידו הכל ישלם, ולא תתני חשבון, והוא יבקש אלבון שפעלת לפני יה, אם את עשית איזה חטא, חטאת איזה חטא, אלבון, זה הללויה. אורי כבודך לרוממו ולסלסלו, כי הוא אדונך והשתחווי לו, ותסבלי את אולו על שכמך תמיד, כי לאל אחר מצמיד נפשו לא חיה. מי שיצמיד את נפשו לאל אחר, הוא לא יחיה אותו, כן? דינו דין מוות, הוא נוקם, מעניש בעניין זה, הללויה. זכרי זבול כנך, אתם רואים פה זבול כנך, זכרי כמובן את הזבול של הנשמה, את המקדש, תרם אל חומר חוברת, עוד לפני שאת חוברת אל הגוף. כשהיית רק נשמה, בלי חומר, זכרי מעין בת,
שטרם חוברת אל החומר, נאצלת לפני קונך, עם מלאכי רום גברת, עם המלאכים בשמיים, ובגיבה, הגיבה זה גם הגוף גבייה, הגוף החומר, כן, שולחת בדבר קונך, אם יקונו מעשייך לא תצא בשביעה, אם תתנהגי יפה, לא תצא בשביעה, לא תאנשי, הללויה. רגזים ממעלליך, טרם יבוא יום נורא, יום הדין, יום החשבון, ואורי משנת חבלייך, יום צרה כמבקירה, ויום צרה כמו יולדת, כמו כואבת, התעוררי מתרדמתך, מאדישותך, בגוף שולחת ברה. את שולחת לתוך הגוף ברה וטהורה, נקייה, למען ישק על פיך, ואיך תשוב אל אביך ואתרום ועריה, הללויה. חזקי ליבך ואמצי בורך להשיג, ובדת האל תחפצי, ושר ממך כל שיג, כל דבר פסול, כל שיגים, עזבי כל שיח ושיג אחר, עם אחרים, ותחזיקי בדת צורי, רק אל נפשך שמרי פן תופשתי עריה, כן, כי אם את שוב פעם תחתאי, אם תסתי הצידה, תופשתי עריה. ברכי נפשי מלכי נורא, חסין מרומים, משול ביצרך או משלי ביצרך, והיא מלכי להמליכות טרם יעמים, טרם יעמים, מלשון עמום, טרם לפני שהוא כן יעניש, יעמים רוחך, לפני שיעמים את רוחך, אדון עולמים, לפני שיעניש אותך, לפני שתעבדי את הכרתך, את צלילותך, ואותך פקוד יפקוד ויפקד כל קודקוד לעלותם מארציה, הללויה, תם נשלח שם אחלה אל בורא. טוב, אנחנו עושים את זה כמובן הכל מהר מאוד, כי יש לנו עוד מסע ארוך לפנינו, אבל הנה לפנינו דבר מוזר. הנה לפנינו שני שירים עבריים, שאנחנו רואים, בהחלט, אתם גם הראית לכם את זה גרפית, שהם כתובים בדיוק לפי אותה מתכונת, מופיעים בעמודים פנימיים של ספר קודש, כתב יד קודש מהמאה ה-15, ושניהם כתוב עליהם למעלה, שהם מוקדשים, כן, האחד רשות לנשמת אשר עשד רבי אליעזר לנועם, גלנטינה, מורוסינה, יכול להיות גם לטעם, אבל כי זה אותה, נראה בדיוק אותו דבר, והשני, פיוט נאה לנועם אותה, גלנטינה הנזכרת בספר הזה. טוב, שני השירים האלה, והנה, 16 שנים אחרי שהופיע בפירנצה ספרו של קסוטו, כאמור, שירמן הוציא את הספר שלו, ויותר מאוחר הוציא פרופסור בצלאל ססיל רוט, שהיה פרופסור ידוע באנגליה, היה חוקר גדול של יהדות איטליה, הוציא כמה ספרים, הרבה מאוד מחקרים על יהדות איטליה, שני כרכים גדולים שגם הם יצאו בעברית, מוסד יאליק, תולדות יהודי איטליה ותולדות התרבות העברית היהודית באיטליה וכדומה. הוא הוציא ספר בשנת 1949, והספר נקרא The Jews in the Renaissance, או היהודים בתרבות הרנסנס, כאמור יצא בתרגום עברית של חיים מרחביה. והנה בספר הזה, שקראתי אותו כשעבדתי דווקא על יוסף צרפתי, שעוד נחזור אליו, המשורר בין המאה ה-16, תחילת המאה ה-16, רופא. בפרק מנהגים ומוסר, באותו פרק, ססיל רוט מתייחס לשירים האירוטיים של עמנואל הרומי, כשהוא מדבר על מוסר וכדומה, זאת אומרת שיש לנו באיטליה גם שירים, שירי חשק, שירים אירוטיים, הוא מציין כי עמנואל במרכאות לא היה יחיד במינו. ואחרי שהוא מזכיר גם, ושוב אני מצטט, כי גם יוסף צרפתי, ג'וזפה גלר, בנו של שמואל צרפתי, הרופא של האפיפיור במאה ה-16, ודמות נכבדה בזכות עצמו, בחיי הספרות היהודית באיטליה, חיבר לפחות שיר אחד בלשון העברית לכבוד אהובתו. בעברית כתוב אהובתו, באנגלית כתוב פילגשו, הוא מוסיף את המילים האלה. עוד מצוי לנו מזמור, כותב רוט שמה, שכתב בלשון עברית נער רפאל מפאנצה, איש פירנצה וסופר, באנגלית ליטרטור, כן, איש תרבות, איש רוח, בדורו של לורנצו המפואר, ובו ירומם את יופייה ועדינותה, באנגלית את יופייה השברירי, פרייל, של גלנטינה מורוסינה. הוא כותב את זה, גלנטינה מורוסינה, ששמה מזכירנו, הוא כותב, הנה הפתעה הראשונה, את אחת הנשים שהקרדינל במבו, קרדינל ידוע מאוד, ואחר כך לימים גם מחזאי איטלקי מאוד ידוע במאה ה-16, שגה באהבתו. באנגלית, she was his love lady. ימים רבים. ובכן, יש לנו פה דבר מעניין מאוד. שני משוררים עבריים, שומרי מסורת ללא שום ספק, כותבים שני שירים. שאחד מהם הוא שיר קודש מובהק, שיר תפילה מובהק, לכבוד פילגש של קרדינל נואף בשם במבו. והנה, הוא כותב הלאה, כן? או הוא מביא גם תיאוריה אחרת. אולי בכלל, כן, לא כתוב בעברית מורוסינה, אתם ראיתם, אולי בכלל, אלא אם כן, יש לקרוא את שמה מרוסינה, כלומר, דה רוסנה, כן? מהעיר רוסנה, המם הזאת היא לא מורוסינה, אלא, או מורוזינה, אלא מרוסינה,
רוזינה או רוסינה, משפחה איטלקית נודעת למדי. הוא אומר, אבל הוא אומר, מה שמוזר, שמזמור זה הוא עתק על הדף שלפני השאר בסידור תפילה, מצוי כיום בספרייה הגדולה של פרמה, ולצידו של פזמון זה שחובר אפוא לכבודה של אותה גברת. ורוט באותו ספר, רוט אהב קצת רכילויות ככה, באותו ספר הוא חוזר שוב פעם אל הקרדינל המסכן שלנו, והוא מספר שהוא כתב יצירת נעורים שהוקדשה לא פחות וליותר לאישה הצנועה לוקרציה בורג'יה, שנכתבה ברוח האהבה הפלטונית, מה שמאוד הולם כמובן את רוחה של לוקרציה, אשר לאופיו הפלטוני של הדיאלוג הזה, שהוא כתב, התחיל ב-1495, סיים 10 שנים אחרי זה, רוט לא יכול להתאפק מלהעיר על היצירה הפלטונית ללוקרציה בורג'יה, אמנם יצירה מוזרה במקצת, אם נזכור את טיב יחסיו עם רוזינה היפה, היא אם ילדיו ועם נשים אחרות בכללן לוקרציה בורג'יה עצמה. ובכן, מסתבר שהקרדינל שלנו היה באמת שובב גדול, ומעבר ללוקרציה בורג'יה, שזה סיכון בפני עצמו, גם היו לו יחסים, ואפילו ילדים מהגברת מורוזינה, שהייתה כאן, ולכן קצת רוט עוקץ אותו, איך הוא כתב שירים אפלטונים, כשיחסיו היו לו כל כך אפלטונים, הדברים האלה. זה כמובן מדליק את הדמיון של בן אדם שמחפש סיפורי חשק ושירי חשק. לא רק רוט אוהב רכילות, גם אני וגם כמה אנשים שיושבים פה באולם. התחלתי מהר מהר לחפש מי הייתה הגברת הזאת, אהובתו של הקרדינל. כן, יש אהובתו של הקצין הצרפתי וכדומה, פה יש לנו אהובתו של קרדינל. והנה, קודם כל, הקרדינל עצמו הוא כמובן מאוד מאוד ידוע. הוא היה דיפלומט, איש כנסייה, באמת קרדינל אחרי מותו של האפיפיור, כתב שירים רבים מאוד, יש כרכים של זה, כתב מחזות וכדומה וכדומה, ואחד האנשים הבולטים בספרות האיטלקית של המאה ה-16. אבל התחלתי לחפש האם באמת ידוע הסיפור שרוט מצא באיזה מקום על הגברת מורוזינה, שהייתה פילגשו ואם ילדיו. ובכן, באמת מסתבר שבהרבה מאוד מהביוגרפיות והספרים על הקרדינל, אכן כתוב שבשנת 1503, הוא הכיר את הגברת מורוזינה, והיא הפכה לפילגשו, זה מופיע רשמי בכל הספרים, עוד לפני שהיה בעצם, 3 שנים לפני שהפך לאיש כמורה. כלומר, רק מאוחר יותר הוא היה איש כמורה, ומאוחר יותר היה, בבקשה, היה קרדינל, אבל מסתבר שכבר בתקופה הזאת, ב-1503 הוא הכיר אותה, והיא חיה איתו, זאת אומרת, זה לא היה סטוץ זמני וחולף, היא הייתה זאת שחיה איתו עוד לפני שהיה כומר, וגם אחרי שהיה כומר, חיה איתו במשך תקופה די רצינית, מ-1503 כאמור, עד מותה ב-1525, כלומר 22 שנה, וכן ילדה לו גם 3 ילדים. יתר על כן, 3 שנים אחרי מותה בלבד, כשמת האפיפיור, הוא התמנה לקרדינל. ייתכן מאוד שאפילו זה קשור בזה, כלומר חיכו שהוא ימות כדי שיקבל, אם כי באותו זמן בחוגי הקרדינלים לא כל כך דקדקו בדקויות כאלה. אבל מעניין שגם זו הייתה אהבה אמיתית מאוד, כי גם 10 שנים ו-12 שנים ו-15 שנים אחרי מותה הוא המשיך לכתוב לה שירי אהבה ושירי קינות. כלומר, באמת מדובר כאן באהבת חייו של האיש ובאם ילדיו. אז אנחנו כבר, יש לנו ייחוס גדול שהגברת הזאת לפחות היה לה יחסים רציניים עם הקרדינל וכל כך הרבה שנים, וכנראה באמת הייתה מאוד יפה ומיוחדת. והתחלתי לחפש, כן, בכל מיני ספרים, באמת לחטט דווקא באותיות הקטנות ובהערות השוליים וכדומה. והנה גיליתי שבין השאר, כיוון שהקרדינל היה מאוד ידוע ועשיר, וכיוון ש... אתם צריכים לזכור עכשיו את התקופה, אנחנו מדברים כרגע על התקופה של תחילת המאה ה-16, שבה בחצרות של רומא ופירנצה הסתובבו מיכלאנג'לו, לאונרדו דה וינצ'י, רפאל ובליני וכל האחרים, אריוסטו, מקיאוולי ועוד. זה התקופה, אין תקופה, מצבור כזה של כמה שנים שבו הופיעו כל כך הרבה אנשים. והנה פתאום אנחנו קוראים שבליני הצייר, שהיה מיודד מאוד עם הקרדינל, אפילו צייר כמה ציורים, אבל כדרך התקופה, אז למרות ש... כבר היו פורטרטים כמובן גם של האנשים, אבל הוא הכניס את פרצופו לתוך תמונות שונות, אם הוא צייר איזה תמונות מהברית החדשה או תמונות נוף וכדומה. והנה באמת מצאתי, אם אתם רוצים לראות את הגבר, את הבחור, זה התמונה שהיא כמובן לא מופיעה בשמו של בנבו, אבל היא מופיעה באחד הציורים, והחוקרי האומנות יודעים בדיוק לספר שאם אנחנו נסתכל בפורטרט הזה, זהו האדון שלנו. אבל מה שיותר מעניין, עוד פעם באיזה ספר די נדיר, מצאתי שבתמונה היפה הזאת, שוב של בליני, שפה אנחנו כמובן רואים סצנה עם הרבה מאוד אנשים, הגברת שנמצאת כאן, כתוב, צוירה לפי מורוזינה האהובתו של הקרדינל. ואם אתם רוצים לראות אותה יותר קרוב בהגדלה, הנה עם מי יש לנו עסק,
הגברת גלנטינה מורוזינה, אהובתו של הקרדינל. שם עכשיו באמת עוד יותר מתגברת הסקרנות שלנו. האם באמת, שוב פעם, אפשר להניח שהגברת הזאת, שכבר הכרנו אותה עכשיו באופן אישי, היא הגברת שעליה כתבו רפאל נפאנצה ועליה כתבו אליעזר מבולטרה את שני השירים שלהם, הגלנטינה, ואת השיר השני, את השיר שהוא שיר קודש. מה פתאום? מה היה להם איתה? בכלל, האם היה קשר, יכול היה להיות קשר בינם לבינה? אז מבחינה תיאורטית, כן. כי אנחנו יודעים, יש לנו הרבה בשירת ימי הביניים, בספרות השאלות והתשובות, דנו הרבה ביחסים בין יהודים וגויות, או בין גויים ויהודיות. הייתה אגב חולשה מיוחדת כנראה מאוד בין יהודים ונזירות. ועמנואל הרומי, במחברת השלישית שלו, מחברת החשק שלו, מחברת מדהימה, שהוא מספר איך הוא וחבר שלו, כמעט ברוח המחזמר ברנשים וחתיכות, רק כמה שנים קודם, מתערבים ביניהם אם הוא יצליח לפתות כל אחד, והחבר אומר, בבקשה, הנה נזירה הולכת בדרך למנזר, תפתה אותה. וזה מחברת מדהימה ביופייה, באווירה החושנית שבה, במוטיבים של קרפה דיאם, תפוס את היום, נצל אותו, חשוק ונשוק, כי מחר נזקין, ובסוף הטרגי שלה, שמסביר לדעת הביוגרפים, למה עמנואל כל ימי חייו נדד מחוץ לרומא. אבל, אז יש לנו, ואנחנו יודעים הרבה, יש לנו שירים, גם יוסף צרפתי ואחרים, כותבים שירים על הקשרים בין יהודים ונזירות, מזהירים שלא להתקרב לנזירות, מספרים על מעשים שכן קרו עם נזירות, כל מיני דברים כאלה. אז זה לפחות אנחנו יודעים. זאת אומרת, יהודי עם נזירה, יודעים. עכשיו צריך לראות יהודי עם אשת, עם פילגש של כומר. גם כאן יש לנו סיפורים, זאת אומרת, עוד פעם, מחברות עמנואל הרומי, הוא כותב על בית קברות נוצרי שהוא מסתובב בין המצבות וכדומה. יוסף צרפתי שלנו, שאני כאמור עשיתי עליו את עבודת ה-MA שלי, הוא מכין עכשיו לדפוס סוף סוף אחרי 30 שנה את ספר שיריו. יוסף צרפתי, שהיה הוא ואבא שלו היו הרופאים של האפיפיורים ברומא ושל כל הקרדינלים והאנשים הגדולים. יוסף צרפתי, אביו היה הרופא הראשון לפי דעת חכמי הרפואה שניסה עירוי דם, הוא בעצם החלוץ עירוי הדם ברפואה העולמית, כך זה אבא שמואל. הבן יוסף היה גם הוא רופא של שני אפיפיורים, וכשדוד הראובני בשנת 1524 הגיע מאי שם בתימן או באתיופיה ועם הסיפורים שלו על מלכות היהודים ויוסף מדינה יהודית מעבר להרי החושך, 126,000 פרשים, יוסף צרפתי שהיה הרופא של האפיפיור, הוא זה שערך את דוד הראובני אצלו בבית, גם דוד הראובני פזל לאחותו דינה קצת, יש לנו גם איזה סיפורים שדוד הראובני עצמו מספר, ולקח אותו כמתורגמן אל האפיפיור, ואולי זאת אחת הסיבות שהאפיפיור לקח אותו ברצינות, את משיח השקר הזה שלנו מ-1524, כי יוסף צרפתי הסתובב בחצרות של כל הקרדינלים, של כל הבישופים. מאוד מאוד ייתכן שהוא היה רופא בין הפציינטיות שלו, הייתה הגברת מורוזינה שלנו, כי בטח הוא הכיר את הקרדינל ועשה שם ביקורי בית לגברת הזאת הנחמדה, ועוד ועוד. נקודה אחת ששכחתי להגיד לכם לפני שקברנו את הגברת גלנטינה, אני באיזשהו מקום באמת באיזה פוטנוט קטן ונשכח, פתאום גיליתי מה היה שמה המלא. לגברת הזאת. ושמה המלא היה אמברוז'ינה פאוסטינה דלטורה. זה הקפיץ אותי, כי דלטורה זה שם יהודי. ויש לנו במאה ה-19 משורר הלל דלטורה שמופיע גם באנתולוגיה של שירמן. כלומר, בכלל ייתכן מאוד כאן שהפילגש של הקרדינל, שהם ילדיו, ואז הם יהודים לפי הלכה, נכון? בהחלט. הייתה יהודייה, משפחה יהודית, וכמו שאמרתי לכם, הדברים האלה היו מקובלים אז, מקובלים ולא מפתיעים, אבל זה מין סקופ קטן שפתאום גיליתי דרך שמה. ייתכן מאוד, אני לא יודע אם היו גם נוצרים בשם הזה, אבל ללא ספק, זה אחד מהשמות היהודים, שמות המשפחה היהודים שהיו מוכרים באותה תקופה. ועוד נקודה אחת שגם כן ככה יכולה להיות מעניין. המורוזינה, פירוש המילה היא כהת אור, שחרחורת, כן? ואנחנו מתברר, מתוך כל מיני דברים, שבאותה תקופה וקצת אחרי זה, אנחנו יודעים על עוד כמה מחזאים שהייתה להם חברה שחרחורת יהודיה. שייקספיר הגדול, וזה רק בשנים האחרונות התפרסמו כמה מחקרים על כך, שייקספיר הגדול שיש לו, אתם יודעים, את הסונטס, ל-Dark Lady of the Sonnets, הנערה העלמה הכהה מן הסונטות, רק לפני כמה שנים, התברר, זאת אומרת, כבר לפני 30 שנה התברר מי הייתה הגברת. מסתבר שהגברת הייתה קורטזנה, שוב פעם, לא רק פילגש של הקורטזנה, אבל גם משוררת, בשם אמיליה בסאנו רניאר, שאפילו כתבה שירים באנגלית, והיא הגיעה ממשפחה, והגיעה ממוצאה איטלקי. אבל מה שהתברר בשנים האחרונות, דווקא פרופסור מבלפסט, הוא החלוץ בדברים האלה, כאילו שאין מה לעשות בבלפסט דברים אחרים, אז הוא גילה שאותה
אמיליה, הדארק ליידי אוף דה סונט, כן? הייתה בעצם יהודיה, ולא רק, וזה הדבר הכי חשוב לכם, למחלקה הזאת. אני חושב שבטח שמעתם עליה. אנחנו כולנו גדלנו על התיאוריה שבזמן שייקספיר לא היו יהודים באנגליה. ואולי הוא פגש איזה דוקטור לופז אחד, שהיה רופא שהגיע מספרד, רופא המלכה, וחשבו שהוא ריגל והוציא אותו לתלייה בדרדור. ושייקספיר, שכתב את הסוחר מנצח וכדומה, כתב את זה בגדולתו, באינטואיציה שלו, בכל הדברים האלה. והנה, עוד פעם, ב-20 השנה האחרונות התפרסמו כמה וכמה מחקרים, שהאחרון שבהם יצא ממש לפני כמה חודשים, ספר גדול, שנקרא The Bassanos, שיצא באנגליה, והפרופסור שלי מבלפאסט כתב כמחציתו. מסתבר, דבר מאוד מעניין, שבעיר בסאנו, עיירה בסאנו, שהיא על יד פירנצה, על יד ונציה, סליחה, היו במשך שנים יהודים שהיו מלווים בריבית. ובתחילת המאה ה-16 גרשו אותם משם, על זה שהם קצת הגזימו אולי בעניין של הריבית, הלוואה בריבית, גרשו אותם. וכיוון שהמשפחה ברובה הייתה משפחה של מוזיקאים, אז הם עברו לאנגליה, כמובן הם נאלצו להתנצר, ועברו לאנגליה, ובתקופתו של שייקספיר היו לא פחות מ-12 מנגנים בחצר המלכה למשפחת בסאנו. כלומר, זה היה שבט של מוזיקאים. התזמורת המלכותית של המלכה אליזבת הראשונה הייתה בעצם יהודית. בסאנוס, משפחה שלמה שיש עליהם, היום כבר יודעים את כל הפרטים עליהם, משפחה שלמה וסביבם, המשפחה, כלומר, היו כבר 70, 80, 90 יהודים מאיטליה בזמן שייקספיר, שאמרו שעד כאן. החליט לכתוב מחזה על הסוחר מוונציה, אמר, רגע, הוא נכנס ויצא בחצר. פה יושבים יהודים מוונציה, שגם היו בהלוואה בריבית, יש להם איזה ניסיון, והוא עשה מה שהיום שולחים תחקירנית מהטלוויזיה, הוא הלך בעצמו וראיין אותם. לא במקרה, אגב, יש במחזה הסוחרים ונציה גם בסניו. וכל השם, בסנו, בסני, עד הסופרים זה הגן של פינצטנטיני וכדומה, ודניאל בסן, הזמר, הם כולם באו כנראה מן המקום בסנו הזה. והנה אתם רואים שאותה, לשייקספיר אם כך, אומרים שאהובתו, אחת מאהובותיו, מאהובה, ואני לא יודע, ועם שייקספיר זה קשה עם הסנטות להחליט, הייתה אמיליה בסן. ועל אמיליה בסן אנחנו יודעים שקראו לה הדארק ליידי, כי באמת הייתה כהת אור. והיא הייתה כהת אור, ויש לנו אפילו סיפור עליה, סיפור היסטורי, שהיא הלכה יום אחד ברחובות לונדון, ודיברה עם חברה שלה כתוב בלשון בלתי מובנת, יכול להיות עברית, יכול להיות איטלקית, יכול להיות דיאלקט איטלקי, ופתאום בריונים שעברו שם, ראו שתי נשים כהות אור, מדברות בשפה לא מובנת, היה, תזכרו ימי המתח, הארמדה, הספרד, התנפלו והיכו אותה מכות רצח, כי חשבו שהיא מרגלת של האויב. אז יש לנו עוד פעם סיפור על איזה מורוזינה אחרת, שגם היא הייתה אהובתו של קנר. והסיפור השלישי והאחרון, אני כבר היום ככה גודש קצת רכילויות פיקנטיות, אבל זה שוב רלוונטי. שייקספיר מת ב-1612, ביום ששייקספיר מת, מת גם מחזאי גדול אחר, הלא הוא סרוונטס, חבר דון קישוט והרבה מאוד מחזות. ואפילו האנציקלופדיה היודאיקה המאוד שמרנית בערך על סרוונטס, תראו שלסרוונטס אהובתו הייתה יהודיה. ולא יהודיה סתם, אלא הייתה יהודיה נכדתו של פרננדו דה רוחס, שכתב את הסלסטינה, שזה בעצם המחזה הראשון בתולדות הדרמה הספרדית. אבי הדרמה הספרדית היה אנוס מן האנוסים, עליו גם הוא מופיע בספר מאוד נחמד, רומן היסטורי בשם וידוי של, בן נחום, ידעתם בן נחום שיצא לפני כמה זמן. טוב, כל זה רק באתי להראות עוד פעם שהגברת השחרחורת הזאת שלנו, שחרחורת אחת יהודיה משכה את ליבו של שייקספיר, ואיזושהי שחרחורת אחרת משכה את ליבו של הקרדינל המחזאי האיטלקי, אבל עדיין... אז יופי, אז יש לנו באמת סיפור יפה. יש רק תקלה אחת קטנה, שלפעמים מקלקלת תיאוריות נדרות. השירים שאנחנו קראנו לנועם גלנטינה מורוזינה, נכתבו לדעת שירמן, קסוטו ואחרים בסביבות 1450-1480, 20-30-40 שנה לפני שנולדה מורוזינה שלנו, ואני כל הסיפור סיפרת לכם בעצם תשכחו ממנו, כי בכלל לא רלוונטי לעניין. כי בגלל העניין של התאריך הפשוט, אם השיר הזה נכתב ב-1450 או 60 או 70, אם הגברת היפהפייה הזאת ב-1503 התאהב בקרדינל שלנו, נגיד שהייתה בת 20, 25, אז גם היא נולדה ב-1480 בכל המאוחר, והשירים נכתבו, אז פתאום לא היא. והלך לנו כל הסיפור היפה עם הציורים אפשר לשים בצד, סתם היה פיסה של רכילות. אבל ממשיכים הלאה לחפש. אז מי האנשים, מי הגלנטינה מורוזינה הזאת שלכבודה, ליופייה, לשבחה, כתבו שני המשוררים העבריים את השירים הללו. נשארה לנו התיאוריה השנייה של קסוטו, כן? שהוא אומר אולי זה מרוסנה. מרוסנה, ובאמת, נכון, אנחנו יודעים שיש לנו באותה תקופה אפילו,
באותה תקופה יש לנו כמה משוררים עבריים, ביניהם דניאל מורסנה, היה אז בכלל פולמוס, הפולמוס המפורסם בעד ונגד אנשים, מין תרגיל ספרותי נחמד, דן פגס בספרו ואחרים כתבו על זה, כלומר סתם בשעשוע הזאת התחיל בספרד, בזרח שונא נשים ויצחק חובב נשים, היה בספרות העברית משך 400 שנה נכתבו יותר מ-80 יצירות, בעד נשים ונגד נשים, כי שעשוע ספרותי, שכמובן בא גם מהספרות הערבית, אלף לילה ולילה ועוד, ויש לנו שירים בעד ונגד, והנה באותה תקופה מסתבר, אותו אחד בשם דניאל מרוסנה כתב שירים, וביניהם שיר אחד מאוד יפה בשבח הנשים, ובשבח אישה בשם חנה סולם ריאטי, משפחת סולם ריאטי, והנה למרבה התדהמה, הגברת חנה סולם ריאטי הייתה נשואה לאחד מהוולטרה, מהאחים וולטרה. עדיין לא הגענו לגלות על שם מי נכתב השיר שלנו, אנחנו רק כמו שאמרתי יודעים שבאמת העניין של רוסנה ומרוסנה יכול לבוא בחשבון שזה אולי הייתה גלנטינה מרוסנה, שזה אנחנו לא יודעים עליה מה, אבל היא כנראה הייתה מאוד מאוד יפהפייה אם כתבו עליה שני משוררים שירים כאלה ליופיה. טוב, עם זה חייתי כמה זמן, והנה יום אחד אני מחפש לי בעצם את המקור של האוקטבות היפות, שירי האהבה היפים והקצרים שכתב יוסף צרפתי, כאמור שמת ב-1527, ואני מחפש בכל מיני ספרים, ואני מגיע לספר איטלקי, ספר קלאסי בתודות אחד החוקרים הגדולים של הספרות האיטלקית במאה הקודם, תחילת המאה הזאת, כן יהודי אני חושב, אלסנדרו דנקונה מליבורנו, ספר על תולדות הספרות העממית האיטלקית, ובספר הזה אני מחפש כל הזמן בכלל את יוסף צרפתי ואת השירים שלו, שנגיע אליהם גם כן בסוף המופע שלנו, ופתאום יש פה, אני רואה בין השאר, טבלה, כן, רשימה אינדקס של דברים, ובו הוא בעצם מביא שירים עממיים איטלקיים, שעל פיהם נכתבו תפילות נוצריות ולטינית ששרו אותם בכנסייה. כלומר, חלק גדול, כמו שאתם יודעים, חלק גדול מהתפילות, הלו, כתבו לפי מנגינות של שירי חול פופולריים, שירי עם פופולריים, והוא פשוט הלך ולקח כמה כרכים, הוא היה חוקר רציני מאוד, הרבה כרכים, של קבצי תפילות ולאודות, וחיפש, ומתחת, הרבה פעמים מתחתם כתוב לפי איזה מנגינה לשיר את זה, של איזה שלאגר באותה תקופה. והוא לקח ושם בסדר א' ב', ואני מחפש כאמור את השיר של צרפתי לגלות מאיפה זה, ופתאום באות ג'י, אני רואה השם הראשון, כתוב גלנטינה מורוזינה, אבל כתוב את זה ככה, גלנטינה, מוסית, ומורוזינה כתובה. זאת אומרת, לא שם משפחה, שם פרטי או שם משפחה, זה פשוט נחמודת, שחרחורת, מוסית, שיר, שלאגר לבחורה, ממצד הפזמונים האיטלקי של סוף המאה ה-15, פשוט שיר עממי איטלקי שנכתב לבחורה נחמדה ושלאגר. גלנטינה פסיק, מורוזינה פסיק, בלי אותיות גדולות, בלי שם משפחה, בלי שם פרטי, סתם, כי יש לנו את השיר שחרחורת, חלק מכם זוכרים, ובכן, שיר אהבה נחמד לשחרחורת. וופ! פתאום אמרתי, רגע אחד. ואז, פתאום תפסתי האור, שבכלל, מה שכתוב בשני השירים האלה בעברית למעלה, ומה שגם קסוטו וגם רוט, באופן קצת מדהים, פרשו שזה שירים שנכתבו לנועם גלנטינה, כלומר ליופייה של גלנטינה, זה פשוט נועם זה לחן. ואנחנו יודעים את זה גם באותה תקופה, שהמינה נועם בעברית שימשה בשביל המילה לחן, כלומר ללחן השיר גלנטינה מורוזינה שהיה שלאגר גדול פופולרי בין האיטלקים באותה תקופה, וכמובן שזה בסך הכל שני שירים שנכתבו לנועם, מנגינה פופולרית שהייתה מאוד אהובה, שלאגר של אותם ימים. יופי! לפי זה נכתבו כמובן שירי הקודש הנוצרים, אני מדבר בכלל על לאודות נוצריות שנכתבו אז, כן? אנחנו באמת רואים את המילה נועם, המילה נועם מופיעה כשמתחילים, ולכן אני קצת מופתע שגם באמת שני חוקרים כאלה גדולים כמו הקסות וברות לא חשבו בכלל על האפשרות הזאת, מה גם שהם ראו שרוט ראה שיש הבדל של 30 שנה בין הגברת מורוזינה לשיר, אבל אנחנו באמת רואים, ואנחנו, יש לנו כמה וכמה ספרים מאותה תקופה, שאומרים לשיר את השכול, כן, שיר שבח עלי עשור, בנועם יגדל אלוהים חי וישתבר, כן, של דניאל. כלומר, כתוב לנו על כמה שירים ותפילות שלנו בעברית, כתוב לשיר את זה בנועם השירים הללו. ופה בעצם, אם כך הגענו לסוגיה חדשה לגמרי, שהיא הרבה יותר קרובה לעניין שלכם. כי הלוא אנחנו יודעים כולנו, אני מתארס משזה, זה עיסוקכם, שבאמת חלק גדול מאוד
גם משירי הקודש, ובטח שירי החול, והתפילות, ושירי האזור בעיקר, כלומר השירים הסטרופיים למיניהם, נכתבו לפי מנגינות לועזיות. כל מי שלמד שירת ימי הביניים יודע את שירי האזור, שבהם, כן, לפעמים למעלה, ובדרך כלל בסוף, בחרוז האחרון, מה שנקרא היציאה, החרג'ה, מופיע פתאום בלועזית אפילו, באיזה דיאלקט שפרובנסלי או ערבית, או ערבית פרובנסלית, מופיע פתאום השורות, לא בעברית, שהן השורות של השיר, שעל פיו, על פי, זאת אומרת, של השיר המקורי, שכולם שרו, שעל פיו כתבו את השיר העברי. אנחנו יודעים שיש לנו בעצם ספרים גדולים, ואם אנחנו מדברים על המאה ה-16, ישראל נג'רה, כן, שיש כל כך הרבה שירים שלו אנחנו מכירים, יש לו ספרים של 150 פזמונים, ומעל כל פזמון כתוב, מה, 800, לא, אני אומר, אבל יש לו, כל ספר הוא 150, יחד יש 800, ומעל כל ספר, מעל כל שיר, כתוב לשיר, לנועם, או ללחן, או למנגינה, והוא נותן לנו שמות של שירים שרובם עבדו ואינם, אבל אלה הם שירים לא עבריים, שהיו פשוט שירים פופולריים. וכל העניין הזה כמובן, הוא דבר שמאוד מסקרן בעצם, זה כבר התחום של המוזיקולוגים, לנסות, וכמובן היות ולא היו לא תקליטים ולא קסטות וגם לא תבין, הייתי אומר ש99.9% מהשירים האלה הלכו לאיבוד, אנחנו לא יכולים לדעת מה הם השירים הללו, ואנחנו רק יודעים את שמותיהם. אבל אין לנו כמובן אצלנו הקלטות, אלא אם כן באמת כשהתחילו לכתוב תווים ולהדפיס תווים, נפלו במקרה על השיר הזה. אבל... שבעצם לקחו מנגינה של שיר חילוני, לפעמים שיר חשק, לפעמים אירוטי פורנוגרפי. שירים שאהבו, שירים עממיים שהעיקרים שרו להם בזמן הקציר והחציר ועל הגורן, ולשיר הזה כתבו לפעמים מילים עבריות נחמדות, ולפעמים גם תפילות, שירי אזור קדושים ששרו אותם בבית הכנסת שהתפללו בהם. ויש לנו אפילו, אני לא רוצה להיכנס לכל העניין, אבל יש מספר מאמרים על זה, בתצליל, מי שמתעניין, תצליל ג' תשכ"ו, פרופסור יהודה רצבי, חתן פרס ישראל בשבוע הבא, כתב הניגון הזר בשירה ובפיוט. ויש הרבה מחקרים אחרים שבאמת מצטטים, אנחנו יודעים שאצל צונץ, אצל שניידר ואחרים, שבאמת אומרים שאצלנו הרבה מאוד מהשירים האלה נכתבו לפי המנגינות, והם מביאים גם הוכחות. מה שיותר מעניין הוא שיש התנגדות בספרות הרבנית, בספרות השאלות תשובות, להשתמש בשירים האלה. מה הסיבה הפשוטה? הם אומרים, מה קורה שבן אדם בבית הכנסת, בשבת או בחג, מתפלל פתאום תפילת קודש, ונזכר בגלל המנגינה במילים הגסות במרכאות של השיר המקורי, כי הלא השירים האלה היו מקובלים אז מאוד, ולכן גם, ולא רק אצלנו, גם אצל הנוצרים באותה תקופה, לותר, ארזמוס וכדומה, מתנגדים לשימוש בשירים כאלה, כי אומרים זה ישיח את הדעת, והבן אדם פתאום באמצע, עומד לו באמצע יום הקודש, בבית הכנסת או בכנסייה, אצל הנוצרים, ופתאום הראש שלו מתחיל להיות כחול מהשירים האלה שהוא חושב עליהם. וזה אחת הסיבות שהרבה מאוד התנגדו גם לעניין הזה. וגם השיר גלנטינה, אם אתם זוכרים שקראנו, יש שם כמה שורות שבכל זאת יכולות להשיח את הדעת, מי שלא מרוכז מאוד או לא נאמן מאוד לדתו וכדומה. אז טוב, אני שוב רוצה, ישנו ספר ספרות ישראל של שטיינשניידר שיצא בעברית בשנות ה-20, גם שם בעמוד 224-5, אני לא רוצה להיכנס הרבה, אבל יש כמובן המון חומר, אפילו פרופסור דוקטור אדווין סרוסי מהמחלקה, אני מבין, שם בבר אילן, ראש המחלקה למוזיקולוגיה שם, ושגם עובד בספרייה הלאומית כאן אצלנו, גם הוא פרסם לפני שנתיים בתרביץ מאמר על שיר, שיר שפרופסור גרשם שולם פרסם אותו, ושיר שמיוחס לשבתאי צבי, שהיה אגב זמר לא רע, יש לנו עדויות שהוא שר מאוד יפה, והשיר הזה גם כן שיר קודש, שכאמור שולם פרסם אותו כמה פעמים, ומסתבר שהמנגינה שלו הייתה רומנצה בשם סילבנה, על בחורה, רומנצה בלדינו, ששר אותה כבר במאה ה-15, על בחורה, וזה דווקא רומנצה מאוד נועזת, בחורה יפה יושבת בחדר, ואבא שלה שמע אותו, ומתעוררים בו הרהורי חטא. יש ממש רומנצה על עניין של גילוי עריות, ככה שאתם רואים שהדבר הזה הוא מקובל, והנה שוב שם של נערה, סילבנה זה רק מאמר שהופיע לפני שנתיים בתרביץ, תפשין נון גימל. טוב, עכשיו, שלב נוסף. אז אנחנו כבר יודעים היום שהיה שיר עממי איטלקי בשם גלנטינה מורוזינה, שהוא השתמשו בו בספרי התפילות הנוצרים של סוף המאה ה-15, שזה באמת פחות או יותר התקופה שגם רפאל וגם אליעזר כתבו את השירים שלהם. איפה מוצאים אותו?
ובכן, עד לאט התחלתי למצוא, לא ניכנס לכל דרך חתחתי, מה גם כאמור זה בכלל לא התחום שלי, אלא סתם סקרנות איכשהו לפיקנטריה יותר משכה אותי. והנה באמת מצאתי בסופו של דבר, הוא מביא כאן, דנקונה מביא שם של תפילה אחת. תפילה אל הבתולה הקדושה, כן, שהיא מושרת לפי, לפי המנגינה הזאת. וסוף סוף הצלחתי לאתר את בספר תפילות שיצא, הוא יצא לראשונה, הנוסח הראשון יצא ב-1481, משהו כזה, התקופה שבאמת אנחנו מדברים עליה, אבל הספר נתפס שוב במאה הקודמת, והנה היא מופיעה. ואז אנחנו מוצאים כאן את השיר, כן, וירג'ינה אלטה רג'ינה, בתולה מלכה קדושה, בתולה מלכה נשגבה, את הנמצאת בשמיים על כל הקדושים, התפללי הרבה על הנשמה, דווקא מעניין שאיזה קשר לנשמת, כן, התפעלי על הנשמה, סלחי למסכנה המלכה נישאה, את אף פעם לא היית צנועה, אלוהים עשה אותך מלאת תהילה, שיר למריה הקדושה, כן, ילידת עין כרם, ויש לכם, זה בלטינית כמובן, וזוהי תפילה לטינית אל ה... ואם אתם תסתכלו, אתם מוצאים את זה? כן? אוקיי. ובכן, זאת היא התפילה עצמה, היא לא ארוכה, אתם רואים, היא זאת כאן, היא מתחילה כאן, עד כאן, כאן, והיא מופיעה כאן בתוך הספר הזה, הספר, הצילום כאן הוא מהמאה הקודמת, לאודה, אתם רואים, לאודה כתוב, כמו שאז כתבו כמובן, תהיו גם בתור וי, לאודה, והמשורר בכלל, קריסטופנו, הוא משורר מאוד מאוד לא ידוע, ובכן, זוהי לאודה, ששיר קודש, שיר דת, נוצרי כמובן, שהוא אל לאודה, אל מריה הבתולה, ואתם רואים התוכן, כמו שאמרתי, בתולה, אני מתפלל אלייך בכל נפשי, וסלחי לחוטא, מה שפחות או יותר טקסט קלאסי של תפילה של לאודה, שיר שבח פה למריה הקדושה. אבל אם אתם תשימו לב, קודם כל, שהחרוזים הם זהים לגלנטינה, נכון? כי יש לנו את החרוזים כאן, כן, אתם רואים, רג'ינה או רגינה, כמעט להקת משינה, אמרתי, אחרי כתוב. ואם אתם תשימו לב, מה שהכי מעניין אותנו זה השורה האחרונה, כן, לשיר, קנטזי קומה, לשיר לפי גלנטינה מורוזינה. את השיר הזה שרים לפני גלנטינה מורוזינה. מה שאגב מעניין, עוד פעם, דבר סתם פיקנטי, שבמקרה לגמרי, מיד אחרי השיר הזה, שמופיע כאן של אותו קריסטופנו, מופיעים שני שירים, שני שירים, שנכתבו על ידי מאסטרו ג'ובאני בטיסטה מדיקו דלה ברבה, יהודי מומר, רופא, עם שם בעל זקן, שכתב שני שירים שהתנצר, ובעצם כתב שני שירים מיסיונרים לשכנע את אחיו היהודים ללכת בדרכיו ולהתנצר. זה פתאום מופיע שם בספר הלאודות הזה, וזה דבר שהם שניהם עדיין לא פורסמו, אולי בקרוב הם יפורסמו מתוך הדברים הללו. טוב, אז יש לנו, אז אנחנו יודעים היום, מה שבעצם ידענו לפני רבע שעה, שהלאודה הזאת נכתבה לפי הלאודה, לפי השיר גלנטינה מורוזינה, יש לנו כבר הוכחה, ומכאן כמובן דנקונה לקח את ההערה שלו. אבל אוקיי, אבל מה הייתה המנגינה? ואז התחלתי הלאה לחפש, והלאה לחפש, והגעתי לספרייה בפירנצה וכדומה, והנה מצאתי פתאום בספרייה בפירנצה כתב יד עתיק של הלאודה הזאת, ולידו עוד שתי לאודות אחרות, שגם אותם כתוב אפשר לשיר לפי המנגינה של גלנטינה מורוזינה. כלומר, יש לנו כבר שלוש תפילות נוצריות בלטינית, שלפי אותו עוד פעם כתב יד די נשכח, ששלושתם מתאימות לדבר הזה. אני את גלנטינה מורוזינה חיפשתי כמה שאני יכול, ואני כאמור לא, בכלל לא ידען בדברים האלה, בכל מיני ספרים, שאלתי כל מיני חוקרים, כתבתי אפילו לכמה מוזיקולוגים גדולים באיטליה, עוד לפני 10 ו-15 שנים, אני כבר חי עם כמעט כמו הקרדינל, גם אני כבר איתה כמעט 20 שנה עם גלנטינה, ואף אחד מהם, או שלא ענה לי, בזה האיטלקים דומים לישראלים, או שהוא ענה לי שהוא נורא מצטער והוא לא יודע, ולא מכיר את השיר. כלומר, עד הרגע הזה לא מצאנו, לא את המילים של גלנטינה מורוזינה העממי, וגם לא את המנגינה של גלנטינה מורוזינה, וגם לא את המנגינה של הלאודה הזאת הלטינית. אבל, כיוון שבאחד מכתבי היד מצאתי עוד שתי לאודות, שהם כתוב גם אותם אפשר לשיר לפי גלנטינה מורוזינה, הגעתי אל הר הצופים, אל הספרייה שנמצאת כאן, אל שני הקרחים היפים האלה, ללאודה, כן, שנכתבו על הלאודות באיטליה, שהם פשוט תוצאה משובחת ומבודדת מאוד של כתב יד. בתווים עתיקים, כתב יד של לאודות, שכתב אותו חוקר, שמסתבר שהוא חוקר יהודי, פרננדו ליוצי, ומה שיותר מעניין, אם אני לא טועה, כתוב כאן שאת התירוף המזייפת, הרייתם בקורים, מוספרים, בציבורים, זה כמה לתווים העתיקים,
וכאן מופיעים הולה, יש כרך ראשון, הוא לא מונוגרפיה מאוד רצינית, עם אותן 30 או 40 לאות הראשונות שישנן בזה, ואם אני לא טועה, כתוב שהספר הזה נתרם בספרייה שלנו כל הערבים, על ידי שתי בנותיו, כי הרבה כמובן מדובר בחוקר יהודי, התפלתי שבנותיו תרמיות הכרכים היפים האלה שאתם יכולים לראות אותם שם בספר. אוקיי, אז התחלתי, לקחתי את הספר הזה, והתחלתי לחפש, מהר לחפש את הלאות השני, אני לא. אבל שתי הלאודות האחרות, שכתוב במקום אחר שלאותי אותו השיר, הן מופיעות כאן. וככה, גבירותיי ורבותיי, הגעתי בסופו של דבר אל התווים של שתי הלאודות האחרות, שהנה, זהו הספר הזה שיש לנו אבר גינה ורג'ינה גלוריוזה, כן, המלכה הזוהרת, רבת התהילה, זה שלנו כאן, וזה אלה הם התווים שלפיהם נלך לקחת קשה אולי לשיר. אבל למרבה המזל, אדון ליוצי, שהיה חוקר גדול ומוזיקלוג גדול, תרגם לנו אותם גם לטרנסקריפציה מודרנית לגמרי. וככה בעצם, בזכות החוקר היהודי הזה שלנו ושתי הבנות שלו, המפתות שחלמו ולכל אדם כרך, אנחנו היום יכולים לדעת מהם התווים של שתי הלאודות, שלפי אותו לחן גם אושרה הלאודה השלישית, שאושרה על פי גלנטינה מורוזינה, וככה בעצם אנחנו גם יכולים לנחש או לדעת. יש לנו מקרה די נדיר שאנחנו ממש יכולים לדעת איך אושרה גלנטינה מורוזינה. וכאן נכנסת לילך לפעולה, שקיבלתי ממש רק לפני כמה ימים, וביקשתי ממנה לשיר בעצם את אותה מנגינה בארבע גרסות שונות, שתיים בלטינית ושתיים בעברית. אותה מנגינה, כי זאת המנגינה של גלנטינה מורוזינה, יכול להיות שהיה עוד שיר, אבל עכשיו אנחנו כבר יודעים שזה. בוא נשמע, בבקשה. אותו, כן, התפילה אל האם, אל הבתולה הקדושה. עכשיו נשמע אותה מנגינה בעצם בלאודה אחרת, כן, לטינית שגם היא מופיעה פה בסדר שלי. בעברית שיש לנו, שזה אותו המבנה, אותו מבנה, אותו פזמון החוזר, גם כן זה פותח תמיד בפזמון החוזר, פנייה אל הנמען, ותראו שגם כאן כמובן החרוזים הם שוב אינה, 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 כן, וגם, אגב, הלאודה השלישית, קטרינה, גם היא כמובן לא במקרה, חורזת לגלנטינה. ועכשיו, אנחנו מגיעים, המתח עולה, כן, עכשיו נשמע בעברית, איך כנראה, אולי בשדות החציר שבאיטליה שרו את זה מהר יותר,
אבל זאת המנגינה שלפיה לילך תנסה לשיר את השיר. מה שרה קודם? את גלנטינה? רעייתי. רעייתי, טוב. רעייתי, השיר על גלנטינה שיש לנו אותו, נשמע אותו, איך? הנה, באמת התנות, אני חושב די נדירה, נכון? לא יודעת, לשמוע מנגינה של שיר עברי בסוף המאה 15, איך באמת שרה אותו? כי עד היום אנחנו ידענו כותרות ולא ידענו את השירים. זה שתרגיע, אני כתבתי את כל הסיפור הזה, אני מספר לכם בצורה קצת אחרת, והוא התענה לתרגל את זה לאיטלקית, כי כל המעבר, גם העילה לכך שדון הרן הזמין אותי לכאן, הייתה שיצא לפני כמה חודשים בלבד, יצא גיליון כפול של כתב עת שיוצא באיטליה, כתב יהודי איטלקי, רסניה מנסילת בישראל, כתב ותיק מאוד, והכרך האחרון שיצא, אמנם הוא יוצא בתאריך, אפריל 94, אבל הוא יצא בדצמבר 95, כמו שקורה בכתבי יד, הוא כולו מוקדש לשירה העברית. ערך אותו אלסנדרו גואטה, שהוא כמו אלסנדרו דנקונה מליבורנו, והוא היום בחור שהיה עכשיו בארץ שנה פה, והוא מלמד בפריז, באוניברסיטה, מלמד ציטוט עברית, והוא ערך את כל הכרך, ותוכלו באולם הקריאה, לא כאן, לא בטוח אני כאן, אבל אני יודע שביבת רם, באולם הקריאה העיתונות, כבר מופיע החוברת החדשה, שם יש מאמר גדול, שכאמור אשר בדבק ליבו, תרגיל אותו כבר חוברת באיטלקית, והאמת היא שהסיבה שכתבתי אותו לעיתון הזה וביקשתי שיתורגם איטלקית, ויצא באיטליה, אני פונה שם אל האיטלקים שיקראו את החוברת הזאת, והוא אומר, אולי אתם יודעים, תצילו, אולי מישהו ניקם, הוא ידע לכמה מוזיקולוגים איטלקים לא יודעים לראות את החוברת, אבל אולי משם תצא ישועה ונקבל גם את המילים ואת המנגינה של הגלנטינה המקורית. מכל מקום, אז כאמור מי שרוצה להתעמק אותו, גם את כל הפוטנוטס הקטנים שפה פסחנו עליהם, מראי המקומות וכדומה, יכול למצוא שם. אגב, סתם תיקנתי על נפלאות דרכי ההיסטוריה, שכמו שאמרתי לכם, אני את השיר הזה על גלנטינה, אני השתמשתי בו רק בשני בתים שלו, באותו מחזה שכתבתי, מחדורות החשק, שגם אחר כך הוקרן בטלוויזיה, ארוכות החשק בשנות ה-70, ואולי השנה רבים אני חשו אותו. זה כאילו פה, בעזרתו השטן, מדגים לעמנואל הרובי, לפני שנוציא אותו לתרבות רע, מה זה שיר חשק או מה זה שיר אהבה. ושאז גם כתבתי ולקחתי את המילים האלה קצת,
פישבתי אותה, זה מעניין, ההצגה הראשונה שהוצגה בשנת 72, וזה היה, אז עשיתי את איש חסיד היה, ואז כאיזון את אחרון החשק, אבל זה היה מי שביהדות בסופו של דבר, שני הצדדים האלה, שאת המנגינה, את כל המנגינות להצגה הראשונה שהוצגה אז, שתפו בזה גדעון זיגר, ואבא של יואל זיגר שעכשיו עושה את הסכמי השלום, וטובי צפיר, ושלומית אהרון רק השתחררה מהצבא, וזה היה פרקי ידע נזירה, וחגים מאוד, ותפקיד הראשי היה, ארנר חזקיהו היה השטן, וארנר וגדעון זיגר וכו'. ובטלוויזיה, ישראל גוריון ובספר ריבלין שיחקו את זה, מכל מקום, את המנגינות להצגה על הבמה, כתב, אז פניתי לנועם שריף, ושאלתי אותו להביא את הממליץ, כי נועם גם בית על ידי, מטר על ידי, ואמרה אני עסוק, ויש לי תלמיד מאוד מכונן, ואני מציע שהוא יכתוב את זה, ובחור נורא נכנס, והוא באמת כתב את כל הדברים. שמו דניאל שליט, אני לא מכיר אותו היום, דניאל שליט, חזר מאז בתשובה, גר היום ליד שכם, חרד שבחרדי, אמנם ממשיך ללמד ולנגן מוזיקה כנסייתית, ובהחלט מוזיקולוג בבר אילן, אני חושב, נכון, הוא בחור מוכשר מאוד, אבל הוא באמת, ממש, זאת אומרת, גם מבחינה דתית, כבר הרבה מאוד שנים חזר בתשובה, וגם מבחינה פוליטית, איש שגר ליד שכם. אבל זה מעניין מאוד שדווקא הוא היום בטח לא גאה, למרות שיש הרבה הומור והוא גם קרוב לנגד מוזיקה נוצרית, אבל בטח שמחור אותך שזה לא היה בראש סולם הפרסומים שלו שהוא רוצה לעשות. ובכן, הנה תראו אחד שחזר בתשובה, ממש הלך חרד חרד אל הכיוון הזה. אחר כך, כשבאה הטלוויזיה, אמרו, אז דניאל מלידני כבר התחיל לחזור בתשובה, הוא לא רצה, אז לקחנו מלחין אחר, שהלחין מחדש את כל השירים, כולל את גלנטינה. גלנטינה זכתה, אחרי המנגינה ההיא ב-1480, גלנטינה זכתה למנגינה שנייה. את המנגינה הזאת כתב, את כל המנגינות כתב מתי כספי, שמלדיים נסע ללוס אנג'לס, ועכשיו הוא שם די יהובה, זאת אומרת, הוא הלך לכיוון השני, גם תראו איזה שיר מסוכן. ואז לפני כ-5 שנים, פה את הסטודיו למשחק של ניסן נתיב, כן, סטודיו של ניסן נתיב, פה בירושלים, החליט להציג את מקורות החשת בשיתוף עם החאן, ופנו למלחין שלישי, בשם יעקב ינקלה סגל, והוא כתב, אז לקח תזמורת רוק, 5 חבר'ה מאזור התעשייה כאן בחלביות, והם שרו את כל השירים, כולל גלנטינה כמוזיקת רוק, ובינתיים גם הוא ירד לתל אביב להתחתן עם בחורה דתייה, ותראי מה שעשינו, דווקא גלנטינה, הרי מוביל אותנו. אוקיי, עכשיו לסיום, ולפני השאלות, כנראה שזה כיוון הפוך. עכשיו, דבר אחר. לא דבר אחר כזה, אבל זה נושא אחר. יש לנו כאן את טלי ואת מיכל, ואת לילך, ויש לנו את ההזדמנות הנדירה הזאת. אז אני קופץ פתאום, לסיום, לעוד איזה הפתעה קטנטנה אחרת, והיא דווקא פה, אתה יחידה בספרות העברית, אבל פה זה סנסציה עוד יותר גדולה. כי בעצם, ואני רק עכשיו הזכרתי גם את שמו של יוסף צרפתי, שהיה רופא האפיפיורי, 527, דוד ראובני, אתם זוכרים הרבה יותר. נכון. יוסף צרפתי, גם כן, לא היה ידוע בכלל בשירה העברית עד המאה שלנו. וגם כן, בספר, אותו ספר של קסוטו, לכן הדמיון הגורל דומה, באותו ספר של קסוטו, 1918, על ידי פירנצה, הוא מספר שם קסוטו שיש שני כתבי יד של שני משוררים מתחילת המאה ה-16, שני משוררים שהיו חברים מאוד קרובים אחד עם השני, ושניהם עדיין בכתב יד, ולא יצאו לאור. אחד מהם זה יוסף בן שמואל צרפתי, והשני משה בן יואב דריאטי, שהם באמת היו חברים טובים בפירנצה, כאמור, יוסף צרפתי מת במגפה, בדבר ב-1527, ובקטע בשדה על יד רומא, ועוד משה בן יואב כתב עליו קינה גדולה ויפה, מרגשת מאוד בחברה. עכשיו, יוסף צרפתי שכאמור התגלה רק במאה שלנו, ושוב, לראשונה שיריו הודפסו באותה אנתולוגיה של שירמן ב-1935, בין השירים שהוא כתב שם, פתאום הופיעו 12 אוקטבות, שירים, אוקטבה רימה, שירים של 8 שורות, שירי אהבה יפהפיים, שלקח להם איזה 20-30 שנה עד שגילו אותם חכמי ירושלים וחוקרי הספרות העברית. בהתחלה התעלמו גם מן הספר הזה ומן השירים, אבל ברגע שגילו את השירים הללו, את האוקטבות הללו, כולם החליטו שהם ממיטב, ובאמת ממיטב השירה העברית, שירת האהבה העברית, ממיטב השירה העברית בכלל. ואני מדבר על אנשים שכתבו עליהם, אנשים שבעצמם היו משוררים, והיו רובם הגדול פרופסורים כאן באוניברסיטה, כמו לאנשי ספרות ומחקר וטעם טוב, כמו לאה גולדברג, כמו אריה לוי שטראוס, כמו דן פגיס, כמו יעקב פיכמן, שאומנם לא היה
באוניברסיטה, ורבים אחרים, כלומר, באמת היום, אם אתם תשאלו את תלמידי הספרות, חוקרי הספרות, לגבי שירי האהבה העבריים היפים ביותר, אז בין חמשת המשוררים הגדולים בכל הדורות, נמנו את יוסף צרפתי עם האוקטבות היפות האלה שלו. ואני נפל בחלקי אז, לפני 30 שנה, פרופסור שירמן נתן לי בעבודת MA, להוציא לאור את אותם 230 שירים שבכתב יד, אחד ויחיד, אין מקבילות להם פרט לשיר אחד, אחד ויחיד שנמצאים באוקספורד, בספרייה האקדמית, והשירים של משה בן יואב נמצאים כרגע באוסף ג'וז קולג' ובאוסף מונטיפיורי בלונדון, ואנחנו עכשיו סוף סוף כבר 30 וכמה שנים, ולא הכנתי את זה כבר אז, אבל לא היה לי זמן. אז אני מקווה שהשנה השירים האלה יצאו לאור. למה אני מספר כאן את זה כרגע? כאן כי באמת השיר הכי ידוע, והוא באמת שיר יפה מאוד, רומנסה מאוד יפה, הוא ישנה אף, אני נאור ונודה, כן? ובכן, שיר רומנסה, בחור מסתובב תולדו לפני החלון של הבחורה, כמובן שיר השירים אנחנו מנחשים יד, ישנה את, אני נאור ונודד ומתמנן סביב ביתך הבינה, ישנה את, אני צורים, העודד, הזעזע את הסלעים, במכאובי והקשיך הלבנה, ישנה את וזיו מראך, לפייך, נועמך, ישודד תנומה מבנות עיניי ושינה, וצלמך, יופייך ובודך, כל מזימותיי, כל מחשבותיי כנוסים, וכדונג, בתוך אישך נמסים. יופי של שיר, באמת אחד השירים היפים ביותר, השיר אחר הוא זמן אחר מאוד. אלה קבוצה של שירים שבעצם שירי קארטה דיאם, זאת אומרת שירים שבאים לפתות את הנערה, ומי את שומרת את צניותך ובתולייך, הבא נקטוף את הפרי ונעשה חיים. וזה באמת קבוצה של שירים יפהפיים. והנה אני, תוך כדי כל מיני חיפושים, וזה סקופון קטן, פתאום, גם כן לפני איזה 17 שנה, בקצב שלי עוד לא פרסמתי אותו, אבל אני מקווה, אתם הראשונים ששומעים את זה, פתאום נפלתי על שירים איטלקיים, שהם בעצם השירים האלה, וגיליתי להוותם של עמיתיי החוקרים שכבר סיפרתי להם את זה, שבעצם השירים היפהפיים האלה של יוסף צרפתי, שהם באמת מיוחדים ומאוד מתוחכמים, הם בעצם תרגום עיבוד של שירים איטלקיים, של שני משוררים כמה היו חברים, סרפינה וקמיקאו, בני מהסוף המאה ה-15, שני טרובדורים נודדים שהתחרו ביניהם, כמו כל המשוררים, אבל היו גם יודדים ביניהם, והם שניהם כתבו על שירים, והשירים שלהם הגיעו אלינו, כי אז כבר היה דפוס, והתחילו להדפיס את השירים, וזה כבר כל התחום שלכם, בספרי התווים הראשונים, כבר מופיעים השירים הללו. והנה, אמרתי לילך, בואי נגמור את זה, ניקח את השיר הזה, ואתם הראשונים בעולם ששומעים אותו, תדעו לכם. הנה, אלה מהתווים, גם כן מתוך כל מיני כתבי יד עתיקים, הסתובבתי בפירנצה, לדרומה ולפרמה וצילמתי, אלה מהתווים העתיקים של השיר האיטלקי, ובתוכם גם מצאתי שיר בטרנסקריפציה, וגם כאן נשמע עכשיו, הופעת חובה עולמית, את השיר ישנה עד, שהוא במידיו באמת השירה העברית המקורית, את המקור, את המנגינה שלו, ואיך השיר הזה נשמע באיטלקית. בבקשה. אגב, לבית אפשר להשאיר את כל ה-12 אותם. Thank you.
מי שלא יודע איטלקית, שנעת, הוא דומה כל אחד אחר כך, וזה יש איזה חוזר של השפעמי. עכשיו, נוכל גם בעברית לשמוע את זה? כן. יופי, בואו באמת נשמע איך השיר של יוסף צרפתי, ובעצם כל הארוב, הארוב האלה שלו, שגם הם מופיעות אצל שירמן באנתולוגיה, ריש כף ד' וריש כף ו', בואו נשמע איך זה, מה זה עברית, שיוסף צרפתי זינזל את זה לעצמו, בין פציינט לפציינט. שנעת אני מאור ונודד ומתנמנם סביב ביתך עדינה ישנעת אני Thank you.